שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו זמינים לצפייה באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה וגם ביוטיוב, ששם צופים, משתפים ולוחצים על כפתור המנוי. עוד קצת רפורמה משפטית ממש, עוד רגע, אבל לפני כן כמה מילים מנותן נכסות. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. המרואיין הבא שלנו הוא פרופסור אברהם פאוסט, פרופסור לארכיאולוגיה מאוניברסיטת בר אילן, שלום. לפני שניגש לנושא עצמו, אני חייב לספר גם לך וגם לצופים שלנו, שכשראיתי את הליינאפ בתחילת יום השידורים, שאלתי את ענת, העורכת שלנו, למה אני מראיין פרופסור לארכיאולוגיה על סוגיות של הרפורמה המשפט? והיא אמרה לי תשובה שבטח תעניין אותך, שערוץ טוב הפך להיות בזמן האחרון הערוץ של הפרופסורים. כשאנשים מחפשים לשמוע מה יש לפרופסורים לומר, הם באים אלינו. אבל לפני שהתחלנו את הרעיון, אתה ביקש ממני להבהיר שאתה לא מדבר כפרופסור ארכיאולוגיה, לא מדבר בשם מקצוע ארכיאולוגיה, אלא מדבר בשם אדם עם זווית ראייה על החברה הישראלית ועל התהליכים שעוברים עליה, ובכובע הזה אנחנו מראיינים אותך היום. אז אני רוצה לפתוח בשאלה, ביקשת אבי ולא פרופסור פאוסט, אז נקיים את זה, למרות שקשה לי. כשאנחנו מסתכלים על מצב ההתקדמות הנוכחי, על השיחות בבית הנשיא, על גרירת הרגליים מצד הקואליציה בהמשך הגשמת הרפורמה, איך זה נראה לך? הגיע הזמן לקפל את הפקלאות ולוותר על הרפורמה, להתעסק אולי בדברים אחרים, או שהרפורמה עדיין חיונית בעיניך? אני חושב שהרפורמה חיונית, ולמען האמת, אחת הסיבות גם שאני הסכמתי להתראיין הפעם, זה באמת בגלל החשש שהכל הולך להתמסמס, ואני חושב שהמאורעות של החודשים האחרונים לימדו אותנו שהרפורמה חיונית מתמיד. כלומר, אם היה למישהו ספק בדבר הנחיצות של הרפורמה, אז כרגע הסתבר בחודשים האחרונים שחייבים אותה, שלמעשה הרפורמה היא קצה הקרחון. אם אנחנו רוצים לחיות בדמוקרטיה, וכאן זה אולי קצת אירוני, כי לכאורה ההפגנות הן בשם הדמוקרטיה, אבל הן לא. ואם אנחנו רוצים לחיות בדמוקרטיה שבה לציבור יש אפשרות לעצב את עתידו, להשפיע את עתידו, על עתידו, חייבים רפורמה. ושוב, הסעיפים של הרפורמה שהוצעה הנוכחית, הם באמת רק ההתחלה. כי כרגע לא משנה, זה משנה מה הבוחרים, זה לא שזה לא משנה, אבל היכולת של ממשלה לשלוט היא מאוד מאוד מוגבלת. יש את מערכת המשפטית שעליה הרפורמה מדברת, אבל זה הרבה מעבר לזה. ואם העסק הזה לא יוסדר, היכולת, מהי הדמוקרטיה, מה הסמכות של הכנסת, מה הסמכות של הממשלה, אז אנשים יבחרו ויתחזרו פעם אחרי פעם, אפשר לבוא בטענות לממשלה, אבל אין לה. לממשלה אין למעשה יכולת לנהל את העניינים. אנחנו ראינו זה בצורה מאוד בוטה בשלושת החודשים האחרונים, הממשלה קיבלה החלטות, והגורמים שהיו אמורים לציית לממשלה פשוט, סליחה, אבל צפצפו עליה. אתה יכול לתת דוגמה בעיניך מה האירוע הכי בולט מהחודשים האחרונים שהוביל אותך למסקנה הזו שבלי רפורמה ממשלה נבחרת פשוט לא יכולה למשול? כן. היו מחאות באמת מרשימות, וזה דמוקרטיה. כלומר, זאת דרך בדמוקרטיה, יש בחירות, וכשהממשלה שנבחרה עושה את מה שאני לא רוצה, אני אפגין, אני אמחה, ההפגנות גלשו גם לדברים לא חוקיים, וגם זה בסדר. התפקיד של המשטרה הוא למנוע הפרות חוק, אבל זכותם וחובתם של אנשים שמרגישים שנעשים דברים איומים ונוראים, גם לעבור על החוק. אבל כשזה קרה, הסתבר שהממשלה לא ניסתה לשמור על החוק, לא ניסתה לאכוף את החוק, ולמעשה גם לא ציטה להוראות הממשלה, שהממשלה לא ביקשה פה איזושהי עקיפה קיצונית. היא ביקשה למעשה מדיניות אחת כלפי כל ההפגנות, והממשלה פשוט צפצפה, סליחה, המשטרה הפקידים. פשוט צפצפה על זה. כן. ועכשיו, לא צריך להיות משפטן, אני קראתי, זה לא נורא מסובך, יש פקודת המשטרה, המשטרה כפופה, זה שתי שורות נורא קצרות, כפופה לממשלה. דרך השר הממונה. בפועל, הממשלה אמרה את מה שהיא אמרה, המשטרה עשתה את מה שהיא עשתה. כן. מה הממשלה יכולה לעשות? כלומר, אפשר לבוא בטענות לממשלה, אפשר לבוא בטענות לממשלה. הממשלה, אין לה שום יכולת לקדם את המחלטות שלה. כאן זה היה בצורה הכי בוטה שיכול להיות. זה קורה בצורה הרבה יותר עדינה כל הזמן. ומי כן. שראה, לא יודע מה, הסדרה, אני קצת יותר מבוגר, יש מיניסטר ויש פריים מיניסטר, אז ראה איך הדברים מתנהלים, אבל פה זה על סטרואידים.
או להבדיל פולישוק. אז אבי, לסיום אני רוצה לשאול אותך את השאלה המתבקשת, עיני כל הציבור נשואות כעת לשיחות שמתנהלות מיום ליום ומרגע לרגע לבית הנשיא, השיחות עצמן שנויות במחלוקת. יש אנשים כמוני לדוגמה מהימין שלא מבינים למה הימין עדיין נמצא שם. אם היו שואלים אותך, הצוות שנמצא שם כעת, שואל לעצתך מה עליו לעשות, מה התשובה שהיית נותן? אוקיי, אני חושב שאין הרבה על מה להתפשר. זאת אומרת, אחד הדברים שמאפיינים פוליטיקה, וזה ביוון העתיקה ידעו, זה שיש פשרות תוך כדי תנועה. כלומר, כל הפוליטיקה זה אומנות האפשר, זה פשרות לכל אורך הדרך. הרפורמה, כמו שהיא נוסחה מלכתחילה, הכילה למעשה מרכיבים כאלה ואחרים של פשרה, שאני מניח שבעצם ההגשה שלה על השולחן, תוך כדי זה היו כל מיני פשרות. אני באמת חושש שאין יותר מדי, זאת אומרת, מה שמפחיד הרבה אנשים, גם אותי, זה שבסוף זה מוסמס לגמרי, יוציאו איזה חצי סעיף, שכאילו יאפשר ויורידו את זה כי רק ירצו שקט. עכשיו, שקט הוא חשוב, אני לא מזלזל בו, אבל הממשלה הזאת, אני חושב, באמת נבחרה בין היתר כדי להסדיר את העניין הזה, כדי לעשות איזושהי רפורמה, כדי לאפשר, להחזיר משילות, כדי לאפשר לממשלות שיבחרו, כל ממשלה, לקבוע מדיניות לפי בחירת הציבור, ורצוי מאוד להגיע לרפורמה בהסכמה, וכל עוד העקרונות האלה יהיו מוסכמים. החשש שלי שבאופוזיציה הם ממש לא מעוניינים בשום דבר כרגע, הם אולי מעוניינים בלנצח את הממשלה, כן. אבל לא מעוניינים בלהסדיר את זה, ולכן אני חושש שקשה לי לראות שרה סבירה. פרופסור אברהם פאוסט, המחלקה להיסטוריה כללית, אוניברסיטת בר אילן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. ואתם צופות וצופים יקרים, נזמין אתכם כמידי סרטון להצטרף אלינו לתכנים נוספים באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה וגם ביוטיוב. תגידו איתי, אתם בקונטרול, אני יודע שאתם יודעים, צופים, משתפים ולוחצים על כפתור המנוי. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.